שלום לכולם, היום אנחנו בפוד של סופר הירו, בעברית גיבורי העל, והגיבור הראשון זה אלק, הענק הירוק. קודם כל בואו נשים את החליפה, איזה ראש גדול יש לו. תראו, הוא שרירון, יש לו ראייה מעצבנת. בואו נראה מה הוא יכול לעשות. הוא יכול לקפוץ בגובה של איזה 50 טונות של מטרים. אצלי זה לוחצים R, וזה קופץ עוד יותר גבוה. לוחצים P, וזה אמור לעשות חור גדול באדמה. הנה. וזהו אלק. היכולות שלו זה, היכולות שלו זה אלה, אני לא יודע איך קוראים להם. ועכשיו נעבור לאחד הבא. לא נספיק לעשות את כל הגיבורים, כנראה אלה, כי הסרטון שלנו זה רק 5 דקות, אז אולי נוכל להאריך את זה. הבא בתור הוא הג'וקר. יש לו רק כוח יחיד. לא, אין לו כל כך מיוחד. לא כל כך מיוחד. הוא יכול לעשות, יכול לעשות את זה. לא, את זה. אתם רואים את זה? רואים? אני אעשה הרבה כאלה שנוכל לראות. זה מה שהוא עושה, המערפון הזה. הפלאש גם אצלי לא עושה כלום, לא יודע מה יש לו. נעבור לסופרמן. הוא יכול לעוף בהישרדות. הוא יכול לראות לייזר מהעיניים. והוא יכול גם להקפיא. אל תהרגו אותי, הקקות. כמו שאמרתי, הוא יכול לנשום מתחת למים. הוא חסין מאש. יש לו ריצה מטורפת. לא יודע מה זה. הוא יכול לראות לייזר מהעיניים. לא יודע איפה זה להקפיא, אבל אוקיי. זה היה סופרמן שלנו. ועכשיו נעבור לאיירון מן. איירון קול, יותר נכון. רגע, לוקח קצת זמן, אני מצטער. זה איירון מן. הוא יכול לעוף. הוא יכול לראות לייזר מהריתמה שלו. תראו. לא, רגע. תראו. פשוט זה לא מדויק כל כך. הנה יותר מדויק. הוא יכול גם... זהו כל מה שהוא יכול. אני מניח. זה אני לא יודע מי זה. ספיידרמן. ישמן. ספיידרמן, היכולות שלו זה. הוא יכול לשגר אותך. לא, זה הוא יורה קורים גם. מי לא יודע ספיידר שיורה קורים? מי לא יודע שספיידרמן יורה קורים? יכול גם לשגר אותך במהירות מטורפת. לא כל כך מטורפת, אבל סבבה. וזה מה שהוא יכול לעשות. הוא יכול... לא יודע מה בביוב הזה, אבל לא משנה. לוקח לו זמן עד שהוא נוחת, וזהו כנראה. יש לנו רק עוד קצת. ממש עוד קצת.
יש עוד מלא גיבורי על, אבל לא נספיק, נעשה את זה אולי בפרק אחר.